מדבר? אם אשאר הלילה אל, גם לי כל זה יהיה גלוי? היה כדאי בלי השיקוי שצלופחינה מכינה לי בלילות לקראת שינה. Thank you.
אורחים נכבדים, תפלצים ותפלצות, כמו גורגונזולה הדוכסית הגדולה. התכנסנו כאן היום כדי להכניס בברית הנישואין לא אחרת מאשר את גבירתנו הנוראית, אדונית הפפלצים. עם בחיר ליבה האחרון, הוד קיפודיותו הרם, קצקץ ברקת הראשון, את משפחת תוכנות. סלופחינה. האם תקחי לך לבעל, ברוע ובגועל, בחולי ובשיקוץ, את קצקת ברקת לעד להיות כמו אדונית? ברור, מטוח שלי, תגיד! אתה, קצקץ, האם תישא את צלופה חינה לאישה להיות לה עבד? היא ספק. אם רק אותי היא תחבק. מה? למה? שרק אם היא לחבק אותי תסכים. אתה מעז? שאל יד! על כזה אתה היה. אתה ארגן כישוף מוצלח שאתה יתפר רק לה. ברור שכן! רק מסתבר שלא הצלחתי ביותר. זה לא נהוג, אבל גבירה, זאת בקשה ממש סבירה. אם רק תועילי באמת, חבקי את החתן כעת. קשקוש נמוך! מי הוא אמר שלי עדיף דעים בכלל? בבקשה קצת מוזרה. אתם חבקים מן הארץ?